Yo, I don't think we should talk about this. Come on, why not? People might misunderstand what we're trying to say, you know? But that's a part of... קיצר, אז הוא שוכב איתה, וטירוף, ואחר ארוחת שישי, ואתה פתאום באמצע כזה... ההפך, לא אני הפלטתי. היא הפליטה. אמא שמפליץ, זה לא כזה בגדיל, כאילו. היה לי דם מפה עד לפה, וגם הוא היה מלא דם, וברגע הראשון זה היה די מלחיץ, כי גם הוא לא ראה מה, כאילו, לא ראה מה קורה. בכל המיטה הייתה מוצפת דם. פשוט דיממתי כמו פרה שחוטה. אוי, חתמתי לך את המיטה, איך אני מתנצלת. לא נורא, תשלח את זה לניקוי. זה המתנה האולטימטיבית, זה משלך. מהגוף שלי, כך. דם מדמי. כן, תמיד יכולים לקרוא דברים מזכים בסקס. כמו אחות של נכנסת תוך כדי... אולי שלא עמד, אולי גמרתי מהר. יצא לי שגמרתי כאילו... שנייה לפני שבחורה גמר. זה בסה. סביר להניח שזה יקרה יותר שלא מכירים את הצד השני או שמכירים פחות טוב. לא נראה לי ששום דבר הביך אותי בסקס, כי כל הסיטואציה הזאת היא כבר במהותה מביכה. אתה כאילו במצב הכי חשוף שלך. אז אתה יכול לבחור להיות מובך מזה, ואתה יכול לבחור לא להיות מובך מזה. אז ברגע שבחרתי לעשות סקס, אני כבר לא מובכת. זה היה קצר. כמו כל סקס.